מה קרה, נפל לך ידית? קודם כל. נפל לך ידית קודם כל? קודם כל המוזיקה. מוזיקה תשים אצלך. קודם כל המוזיקה, גבי. קח את הידית, קח. דוד, כן. דוד. מה זה? לא שומע. עבודה בקבלנות. עבודת קבלנות? מה זאת אומרת? תשתה את המים, תשתה, קבלנות. תגיד, תסתכל איפה אני, תסתכל. קבלנות. תסתכל איפה אני, קבלנות. אני עוד צעד לשם, אני רופד. לא פה, שמה. איפה קבלנות? בסקית. מי רוצה לעשות קבלנות? אני אתן לך. מה זאת אומרת קבלנות? בוא נספור כמה אישים. תן לי הצעה כמה השעה כזאת. לא, אחרי האוכל. אחרי האוכל. לא הבנתי. אחרי האוכל. אין בעיה, צורי! צורי, אין בעיה, צורי! אתה לא מתחרט. לא, בוא נראה שיהיה שווה. שיהיה שווה, צורי! גבי! אתה איתי? אני מצלם אותך, אחי. אחי, תראה איך אני עוד אתה טיפונת, תיזהר, ואני מאחוריך יותר אין למטה כלום. מלמעלה. מאחוריך אין כלום, אחי, אני רואה תהום. אין כלום. אין כלום מאחוריך. זה אני והמוות, גבי. אני והמוות, גבי. אתה והצינורות, תתפוס אותם חזק. תראה איך אני... בוא נקרא, דיכאון לא בא לך. מה? בוא היה בדיכאון בגלל לך. כן. טוב, יאללה. יום טוב שיהיה לך, צורי. אנחנו בבעיה, גבי. מה הבעיה? תיזהר אתה אם אתה מושך את עצמך יותר מדי אנחנו אחורה. בבעיה. מה קרה? נפל לי רמקול אחד. הרמקול נפל, תיזהר על עצמך אתה, רמקול. תיזהר על עצמך כפרה עליך, תיזהר על עצמך. מה קורה? מה קורה איתך? אור בקצה המנהרה, אני רואה, דוד, אור בקצה המנהרה. דוד, אני רואה אור בקצה המנהרה, אחי. אח של אני. זה דוד 9 מיליון.
דוד, יש לך 9 מיליון, אני אומר לך, יש לך 9 מיליון. כל זה מעשה ידיך, הרתח הכי טוב בעיר. הרתח הכי טוב בעיר, 9 מיליון. אני רואה אור בקצה המנהרה. עוד מעט אני בא לראות מה אתה עושה פה, מה אתה עושה פה, אני רוצה לראות, מה אתה עושה. האומנות שלך מעניינת אותי, מה אתה עושה פה? רגע, תראה איזה להב אתה עושה, יא וואלדי. אז את היד לא, שלך. רד, איזה... זה המקצוע שלך, תגיד לי. איזה עבודה, איזה ריתוך. איזה ריתוך, איזה רתח. שים מוזיקה בזה. אל תשרוף לי את המערכת, וואי, מסביב ככה, מסביב. איפה הרמקול של זה? מה אתה מציין? לא יודע, לא מצליח לראות את זה שלי. גבי, אתה רועד כמו... אני לא רואה כלום. אתה רועד, גבי! זהו, הנה, קלה, אני קולט אותו, הנה, על כל המסך. האומנות הזאת היא אצלך חבל לדעת. זה מלפני שבא צורי? זה שצורי הלך, אנחנו עובדים. זה הבחור הזה, הנה. זה הרתח שלנו, זה הדוד הכי טוב. מה? אתה הרתח הכי טוב. תוריד את המסכה, נראה אם זה אתה. תוריד אותו קודם, תוריד אותו למטה, על המסך, על הפנים. מסך על הפנים, אם זה רתח אמיתי, אם זה משקפת הנכונה. מסודר. איך? הוא, כן, הוא... הפן שלי. זה אתה. אני חשבתי זה אח של אני. מה אתה חושב? אני... זה... אנשים מתים עליי פה. מה חשבת? מי אתה עובד? דוד, אני רוצה לעבוד איתך שם למעלה, אתה רואה? פה, בעיגול הזה. כן, מתים לשם. מתי אנחנו מתחילים לעבוד שם למעלה? יא וואלדי, איזה גובה. עוד מעט. איזה גובה, יא וואלדי. חם. פאבל! כן! בסדר, פאבל? כן! בסדר? כן! טוב. איפה אתה? איפה פאבל? יש לנו צלם פה, פאבל! יש לנו צלם! תרים את היד, אני לא רואה אותך. פאבל, תראה לו זין. עוד סגנון. יאללה. בוא'נה, זה לקח 10 דקות. טוב, גבי, תפסיק עם השטויות שלך. ביי, זה אתה. ביי, גבי. זה אני. ביי, גבי, תגיד ביי, גבי. ביי, דודו. תגיד ביי לגבי. שומר.